רגע, עכשיו. המערכת הזו תפקידה לברור חרקים בצורה אוטומטית בעזרת מצלמה. אנחנו נסביר, נרחיב על זה בהמשך. שלב ראשון, אנחנו נשפוך סולת וכל מיני לכלוכים ושאר מריאים בישין. נשים פה את הקופסה שלא ללכלך יותר מדי. עכשיו, בעיקרון בקופסה, במחשב, אפשר לראות על המסך את הממשק, שבעצם מה שרואים במסך פה זה מה שהמצלמה רואה. יש פה קופסה, כפי שאתם רואים, הקופסה שעליה מונח המחשב, זה קופסת זיהוי, שבפנים יש מנורת UV, אולטרה סגול, שבעצם עוזרת לנו ליצור ניגודיות גבוהה בין הסולת לבין התולעים ושאר החרקים, ומצלמת אינטרנט פשוטה שמצלמת את כל החומר, בעצם חומר גלם שעובר על המסוע. ברגע שהמצלמה מזהה, היא יודעת לסמן את כל הנקודות החשודות כחרקים, והיא מחלקת בעצם את המסוע לגזרות ונותנת פקודה למערכת יניקה שבעצם מוציאה את כל הלכלוכים. נכון לעכשיו יש לנו רק משאבה אחת מטעמי חיסכון, וכדי לדמות את המשאבות האחרות אנחנו שמנו מנורות, שמנו לדים, וכרגע ניתן לראות שברגע שנורה דולקת, ברגע שנורה דולקת זה אומר שהוא זיהה את המערכת ושהוא הוציא אותה. עכשיו אנחנו נעשה עוד כמה הדגמות. קבלו, אין חרק, זה לפני ואחרי. נעשה לכם עוד אחד ככה בשביל הכיף. נשים אחד באמצע. תראו שיש שני זיהויים. עכשיו, פה יש מסך עם ספרות שבעצם מראה את מספר הזיהויים שהמכונה עשתה.